21,000 גביעים! הגעתי ל-21,000 גביעים! אוי יא, אוי יא. 21,000 גביעים. לפני שבועיים עוד. הייתי בדרך 19,000 גביעים. הייתי אפילו ב-19,000 גביעים. לפני שבועיים. שבוע קודם הגעתי, ואז שבוע שעבר הגעתי ל-20,000 גביעים. מה היום? אני מגיע ל-21,000 גביעים. רגע, אני שם מוזיקה. דקה. אני רק רוצה שם פריז, שלא תראו את זה. אז אני יודע איך לשים. רגע, דקה. דקה. דקה מוזיקה. נו, רגע, מה? טוב, הנה, רגע, שנייה. הנה. רגע, אני בדק אם יש פה זכויות יוצרים. מה? לא חשוב. יאללה ביי. ביי. בוא נשים אולי איזה קליפ של In the Game. In the Game אין זכויות יוצרים. בוא ניכנס לשיר של In the Game, זה לא השלישי. In the Game זה לא. הנה. נגביר. תגיד, שמת לב שכולם פתאום משחקים ברול סטארס? גם אתה רואה את זה? יש אפילו פסטיבל ברול סטארס. זה שביולי בחג שלמה. טוב. ניתן לכם לשמוע את השיר. אתה שומע את זה? זה מה שאני חושב שזה? זה נראה לי ברול סטארס. הולך ברחוב, רואה ילדים, מה הם משחקים? פתאום קוראת לי זקנה, ילד, בוא תעזור לי לסחוב את הסלים. איזה סלים? אין לך סלים, יש לך רק טלפון. ילד, תוריד! חפרת מדחת בווריד! דבקת תיבות, יהלומים, מסלט ג'רי, הנכודים, יושבים פה בצד, תראה בוכים, נשרף כל כסף! נו עידן, תלחץ את הרגע, תביא את המסל, נביא את הדקה, אולי זה גורל! גברת, אני לא מבין מה את רוצה בכלל. תחנה הבאה, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. טוב, בוא נעשה איזה לייב, אולי גם נרים פה סרטון. נשאל את הצופים, מה הם אומרים, אולי יזרקו רעיון. רמבל סטארס, ברול סטארס, רמבל סטארס, ברול סטארס, רמבל סטארס, ברול סטארס, רמבל סטארס, ברול סטארס. מה? מה זה? מה את עושה פה? ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. וואי אחי, תקשיב, אתה ראית את המוכר הזה שנראה כמו דמות מברול סטארס? זה בקרה? לא, איזה קרה, אני מרגיש שאני משתגע, כל היום אני רואה את הרמבל סטארס ואת הברול סטארס הזה בכל מקום. עזוב אחי, תראה את הסרט.
רמבסטארס. בולסטארס כל היום, כל היום, כל היום, בולסטארס. ויאללה, ביי ולהתראות. כי עד לסרטון הבא נעלה המון גביעים, כי אני אעלה 5, בטח הרבה, אבל עליתי היום עם כל הדמויות שלי מהכי פחות גביעים שראיתם. 173 גביעים זה הכי פחות. עליתי עם ביג גביעים ועם אנג'לו, זה הדמויות בין הגרועות במשחק. אני הייתי אומר לעצמי, אני כל הדמויות האלה. ולולה, יצא לי עדיין את הסקין הזה, ועדיין אני לא הרבה משחק עם לולה. טוב, גם עליתי כל הדרך, כל זה שווה 21,003 גביעים. יואו, כמה עליתי, ואני עד העונה, עד שאני אגיע לפחות ל-30,000, אלה דמות על מלא, אבל מלא גביעים. עם דמויות. למשל אני יכול להיות שאני אגיע עם רנק 25 עם דמות, יכול להיות רנק גם פחות, אבל סתם אני 100% אגיע לרנק 25, אבל אני אגיע לרנק יכול להיות גם 26, 27 יותר. עכשיו אני תוך כדי, אני לא משחק במחשב, שלא תחשבו, אני בטלפון, אבל רק אני... אתה וואלה בדק ומצא. מה זה? קרפור. אני רק בא, עשיתי שיתוף מסך. רגע. שיתוף מסך. סתם. למחשב. שיתוף מסך במחשב. לטלוויזיה. כולם יודעים. במחשב. תתחיל הגדרות מערכת הסקרין, זה למחשב. תחת תוספת התכונות האפליקציות, סדורה לפרויקט למחשב, זה בחר תכונות אופציונליות. טוב, יאללה ביי.